ערב טוב, בועז, ערב טוב לצופות ולצופים, מצוין. רציתי להראות לך משהו, הבוקר, הצהריים התפרסם, שחברת פייזר מצא חיסון, ואנחנו כנראה, ובאמת הבורסות עלו, קפצו, התרוממו, הכל ירוק. ברוך השם לשניהם. ואתה טועה, ואני רק טועה, בתוך כל הסיפור הזה, אם ההודעה הזאת הייתה מגיעה שבוע קודם לכן, והייתה מתכנסת לאמירה של הנשיא טראמפ שהיא מצאה חיסון לפני הבחירות, איך זה היה משפיע על הבחירות. אני כמובן לא קונספירטיבי וכולי, ואני לא מאמין שמישהו הסתיר את המידע הזה שהם הגיעו לחיסון הזה, אבל אין בכלל ספק, תראה, יש את הביטוי, איך שינוי קטן בהיסטוריה יכול לשנות הכל, אז הוא צדק. יש חיסון לפני סוף שנת 2020. כן, זה בהחלט מעניין מה היה קורה אילו, אבל אתה יודע, אילו, יש גם עוד בית משפט לפנינו, ארצות הברית עוד, זה די סגור אפשר לומר, דיברנו על זה, אבל אולי החיסון הזה היה עושה אחרת, אולי הוא גם יעשה בישראל אחרת, מעניין. אבל צריך לדבר על זה, תשמע, אני ראיתי היום דווקא את הידיעה הזאת שדיברה על כך, על בוגי יעלון שקרה, ובצדק, אני מסכים איתו, קורה שאני מסכים איתו, בצדק לשמור על חייל, על אותו חייל שירה בפלסטיני, כך הוא הגדיר את זה, שחף מפשע, אנחנו זוכרים. הוא התבהם. זהו, לא התבהם, החייל הזה לא שרח, לא כלום. כנראה כשחייל מחסל מחבל, אז החייל מתבהם ושרח, וכשחייל פוגע בחף מפשע, אז צריך להגן עליו. אני רואה בזה, דרך אגב, אני בוודאי חושב שצריך להגן עליו. הכל במסגרת הצבאית, חיילים הרי באים לשמור עלינו. הם לא באים לפגוע באף אחד, הם באים לעשות את העבודה שלהם ולשמור על עם ישראל, כי מנסים תמיד לפגוע בנו. אבל כשאני מסתכל על כל התמונה, נראה לי היום שבוגי יעלון, או שהוא כבר יודע מזה מזמן, אבל היום הוא כבר מודה בטעותו, לא במילותיו שלו, אלא בניסיונות להראות שהוא פועל אחרת. בקטנה הרע. תראה, אני לחלוטין, אני מסכים איתך, ושוב, גם החייל הזה, גם בעיניי לא עזר, לא עשה דבר נכון, ועשה טעות, והיה צריך להישפט במסגרת הצבאית על ידי מפקדיו. אבל האירוע הזה, שהוא אולי אפילו חמור יותר, יש מי שיאמר, בדרך של השתלשלות, אנחנו נעסוק בו בימים הקרובים, מעיד משהו אחר על קציני צה"ל. בסיפור אלאור עזריה, תוך שעתיים, כבר לפני תחקיר, לפני הכל, כבר קבעו את אשמתו. והיה קשה מאוד לחלץ אותו מהקוריאלס ששמו הוא כבר הוביל את הדרך. בתוך הדבר. למה את אותם, את אותה סבלנות, כן, שיש לאותם קצינים, זה לא רק בוגי יעלון, זה גם יאיר גולן, שבעקבות אלאור עזריה דיבר על אותו נאום תהליכים, למה לא היה לכם את אותה סבלנות? למה לא היה לכם את אותו מקום לבוא להגיד, רגע, בוא נבדוק את זה, בוא נעשה תחקיר מדויק. יכול להיות שיש פה באמת, כמו שהם אומרים פה, רשלנות בשימוש בנשק, טעות מבצעית וכולי. לא, סימנו מישהו, ואף אחד לא היה מסוגל להתגרש מהטעות הזו, והלכו איתו לאורך כל הדרך, והסיפור הזה עכשיו ירדוף אותם. כי הסיפור של החייל הזה יופיע כתמונת מראה. אתה לא רואה ביעלון קריצה לימין, או שזה לא קשור? לא קשור לקריצה בימין. זה משהו אחר, זה הרבה יותר עמוק, אבל אנחנו נחזור, בוא נראה הבטחות, בוא נראה מה יש לנו בתוכנית, כי עוד מעט נהיה עם שר הביטחון לשעבר, נפתלי בנט. הערב בסיפור המרכזי. האם בגץ יתערב בשילוב לוחמות בצבא? לאחר הדיון בבגץ נהיה עם כל הפרטים. נגיף הקורונה שוב בעלייה, האם ישראל לפני גל שלישי? טראמפ מסרב להיכנע, הנשיא צפוי לעתור רשמית כנגד התוצאות. אנרכיסט אשר נדרש לחקירה עוקב על ידי שוטרים אך לא נעצר. וגם מעיין ששופץ במיליוני שקלים נותר סגור בגלל מחלוקות. הסיפור המרכזי מתחילים. שוב ערב טוב לצופות ולצופים, ערב טוב בועז וערב טוב לשר הביטחון לשעבר חבר הכנסת נפתלי בנט, יושב ראש ימינה. אלן. ערב טוב, כיף להיות פה, כיף להיות איתכם. וכיף לראות אתכם פה, מובילים מהדורה, זה... תודה רבה. נפתלי, קודם כל ברכות, וגם צריך לומר, שמחים שאתה איתנו. היית, כאילו, עברת ניתוח בגב, אז נהדר לראות... החלמה היא מהירה. משהו שאני סוחב עוד מסיירת מטכ"ל, סחבתי יותר מדי משקלים, והייתי על יותר מדי ג'יפים קופצניים בנגב, ויאללה, פתרנו את זה, כמו טיפול 10,000. הבריאות לפני הכל. תודה. אתה יודע, יש לנו כמה נושאים, כמובן שהבחירות בארצות הברית וההשלכות, אנחנו נגיע להם, ובואו נתחיל בקורונה, אתה גם כתבת ספר על הקורונה, עכשיו מתברר שיש גם תרופה חיסון חדשה. אתה רואה בסגר האחרון שהיה כישלון של הממשלה, אבל גם אתה הצעת את זה בסופו של דבר להגיע לאירוע הזה, לא? אני אסביר. יש פה כישלון עמוק מאוד ומתמשך של אי-ניהול.
כלומר, העסק לא מנוהל, הוא מנוהל לפרקים בחודשים מאי, יוני, יולי, החודשים שאחרי הגל הראשון, שהיה אפשר לבנות את כל מערך קטיעת השרשרות, היה אפשר לנצל את הזמן להביא פרויקטור אז, היה אפשר להגדיל את הבדיקות אז, היה אפשר לבצע איגומים אז, את כל הזמן הזה בזבזו בפוליטיקה, והעסק לא מנוהל. עכשיו, ברגע שזה לא מנוהל, זה בסוף זה מאות החלטות קטנות, אי אפשר לבודד משהו. יש מצב שאחרי שאתה מזניח את הניהול, מגיע לגל ענק, אין ברירה וצריך לעשות סגר, אבל זה לא הצלחה, זה כישלון. כן, אבל... לא היה צריך להגיע לזה. אבל נפתלי, צריך תראה, אתה יכול לקרוא לזה סגר, אתה יכול לקרוא לזה גויה, ואתה יכול לתת לזה איזה שם שאתה רוצה. אתה רואה שגם אירופה מתמודדת עם גל שני. אז שנייה. אני רוצה להקשות עליך. אתה דיברת רבות על קטיעת שרשרות הדבקה. התברר שבישראל 50% משקרים בדיווחים שלהם, ואחרים זוכרים 3-4 שמות. עכשיו, אנחנו רואים שגם בגרמניה, ומדברים על זה, קשה מאוד לנהל את מערכת קטיעת שרשרות הדבקה. אולי גם לך יש איזושהי אדפטציה לעשות בטיעונים. יש המון פעולות שצריך לעשות, ונורא נוח להשוות לנכשלים. בוא נשווה למוצלחים, אנחנו לא לוזרים, כן. אנחנו ווינרים. יש בערך 10 מדינות שהן ווינריות, שהן פעלו נכון, ועשרות מדינות שלא פעלו נכון. למה כל הזמן להשוות את עצמנו ללוזרים? זה מה שאנחנו רוצים? אתה אמרת גרמניה. לא, עשיתם השוואה, אמרתם לא יהיה סגר בכלל באירופה בשום מקום. זה הסרטון גם של הליכוד, אגב. לא אמרתי לא יהיה באירופה. אמרתי שזה כישלון, סגר. ברור שיהיה סגר איפה שנכשלים, אבל בוא נלמד מהטובים. בוא נלמד מאורוגוואי, בוא נלמד מטיוואן, בוא נלמד מניו זילנד, בוא מכל אחד, כל אחד. אגב, אני אגיד לכם מה המכנה המשותף לכולם, כי באמת למדתי לעומק. יש המון דרכים שונות. האחד עושה בדיקות לכולם, השני עושה מערך קטיעת שרשרות. המכנה המשותף זה שבהנהגה התמקדו בזה, פעלו באופן רציף, יומיומי, ירדו לפרטי פרטים כל הזמן, שמעו מה יש ופעלו בצורה עניינית ובשקיפות עם הציבור. עכשיו, זה כל מה שצריך. אין פה איזה קסם. יש לנו תנאים די טובים, יסודיים להצליח. אנחנו כן מדינת אי עם נקודת כניסה אחת, שזה נתב"ג. אנחנו אוכלוסייה צעירה. אפשר היה להצליח, אפשר עדיין להצליח, אבל צריך באמת פשוט להירתם לזה. זה לא בשמיים, יש שורה של פעולות, אבל אל תפוס אותי על פעולה אחת או שתיים. לא, אבל אני מנסה, אני מכיר אותך כאדם, שאני מכיר אותך הרבה שנים, מכיר אותך כאדם ישב, ואני טועה יחד איתך, כי אתה אמרת למשל אוסטרליה, גם באוסטרליה, במדינת ויקטוריה, שהיא מדינה ענקית, כמעט לדעתי 6-7 מיליון אנשים, היה סגר טוטלי. עד עכשיו. שוחרר בעבר. לא, היה שוב בכמה מקומות. יש הסיפור של בתי הספר, מצד אחד יש מי שיגיד, תפתח בתי הספר, מצד שני יש מי שיגיד, מקדם ההדבקה גבוה, אנחנו רואים, ושלא לדבר גם על משמעת של האזרחים הישראלים, יש פה גם... אבל זה מעגלי. אוקיי. הרי בגל הראשון הייתה משמעת מאוד גבוהה, כי היה אמון. האמון עבד. למה האמון עבד? כי אנשים אומרים, רגע. למה שאני אקפיד פה אם הממשלה לא אוכפת שם? כלומר, מה? והם רואים המון המון החלטות שאין בהם היגיון. אתן לכם דוגמה, מאתמול. אני כל היום נפגש עם בעלי עסקים, שיש מצב שזה חיצוני בסדר, אבל כשיש החלטות מטופשות, אין לי מה לענות להם. הם אומרים ככה, אנחנו בעלי מועדוני כושר, הבנו, רוצים לעבוד בחוץ. תן לנו בחוץ, תגיד 8 אנשים, 8 אנשים. לא. אבל מותר להם להתאמן בקבוצה של 8, אסור להם בכסף. למה? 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 עכשיו, אני מעביר את זה למשרד הבריאות, אני מעביר את זה למל"ל, אני מעביר את זה לראש הממשלה, אין תשובות. אין תשובות למה? כי אתה אופוזיציה? אני, אתה יודע, באמת... לא, השאלה העניינית. מחוסר מקצוענות, חוסר מיקוד, עסוקים באלף ואחד דברים, אין תקציב מסיבה פוליטית, זה בסדר, בואו, אנחנו חברים, בואו נגיד את האמת. איך אפשר לעבוד כשאין תקציב? איך אפשר לעבוד כשכולם מתפטרים? זה לא... אף אחד לא מדבר עם אף אחד, גנץ לא מדבר עם ביבי, ביבי לא מדבר עם גבי, זה לא רציני. על זה דיברת עם אשכנזי? אז... לא, אני מדבר עם כולם, אני מדבר עם כל... היה דיווח כזה, אני לא יודע שאני אומר, אבל היה דיווח, תמונה שלך יוצאת מהכנסת. נכון, אני פוגש באופן תדיר את כולם, כשכרגע כל מה שמעסיק אותי, אני אומר, נקרא לי הלב באמת, לפעמים לראות בעלי עסקים טובים, נורמטיביים, אומרים, אנחנו לא רוצים לעבור על החוק. אבל תעזרו לנו, תנו לנו פתרונות, אם לא ככה, ככה. חנות, היא רוצה לעשות דלפק, הם מוכנים את כל האדפטציות. רוצה שאני אתקין מזגן כמו במטוס היפה? אני אתקין, תגיד לי מה לעשות, תן לי להתפרנס. מתחננים, תנו להתפרנס.
ואין עם מי לדבר, באמת. אני אספר עם גרוטו, למשל, שהיו לי מחלוקות איתו, אבל דבר אחד, הוא היה בשבילי כתובת. כל הזמן אני פוגש תופרות, אני בונה איתם תופרות קלה. אפשר לצחוק עליי, מה אתה פוגש תופרות קלה? אבל יש 200 כאלה, 300 כאלה, זה הפרנסה. לא אפשרו להם לפגוש את הקלה למדידה. למה? בחייך. אז פניתי לגרוטו, הוא אמר, אני מאשר. קיבלתי את האישור וזה... אז... אבל אני אגיד לך מה, כי אתה ראית את הפרסה שהייתה בכנסת, נניח בסוף הסגר הראשון, שאתה היית חלק ממנו, ואין ספק שהציבור יצא, היה ממושמע בסגר הראשון, וגם צריך לומר, הוא פחד. אחר כך ירד המפלס הפחד, ואז הגענו לתקופה בכנסת, שכל החלטה של משרד הבריאות או של קבינט הקורונה, עובר דרך המגרסה של הכנסת, ומורידים הגבלות, ובסופו של דבר הגענו לסגר השני. אתה עצמך, אני זוכר, ביולי זה היה ברור, אתה גם כן אמרת, אנחנו נגיע לסגר כן, שלי. כן, ברור. כי ראינו את המספרים עולים. בוודאי, אבל זה... גם עכשיו, תראה, אנחנו יוצאים עכשיו מהסגר השני. נמאס לי כבר מהספינים, הצלחה מסחרת, כל העולם מדבר, עזוב את זה, שים בצד. המבחן יהיה למנוע סגר שלישי. עכשיו, בזמן הזה, ברוך השם, מה שלא עשו במאי ויוני ויולי, שהתחננתי לנתניהו, לראש המלל, למנכ״ל משרד הבריאות, התחננתי, תקימו מערך קטיעה, הנחתי תוכנית, תגדילו בדיקות, הרי אם אני לא הייתי מתאבד על מיי הריטיג' גם את כל מה שיש לא היה, למה אין שבע מיי הריטיג' עכשיו? למה מיי הריטיג' עם מונופול בתחום הבדיקות? עוד מעט שנה לתוך. אז המרוץ הזה לחיסון, שעכשיו אנחנו שומעים שיש חיסון, 90% זה, פספסנו? מה, בחיסון? הרי כל הזמן באנו ואמרנו, אנחנו נהיה, אנחנו כבר יוצאים, אני זוכר גם שיצאת אז... דווקא פה אין לי שום ביקורת. יצירת חיסון זה דבר שאתה לא יודע מי יפצח. גם הייתי מאוד נזהר כרגע, אני מקווה מאוד שהחיסון הוא אמיתי. הפער בין פריצה כזאת, עד שהחיסון מגיע לבועז גולן, והוא מקבל את הזריקה ובדיקת אפקטיביות, ולדעת שזה לא מסוכן וכו', ייקח זמן. אנחנו צריכים להתנהל כמו בן גוריון, שאמר... להילחם בקורונה כאילו אין חיסון, לנסות קדם את החיסון כאילו אין קורונה. אבל בכל מקרה יקנו, זה לא, אף אחד לא יחכה לחיסון. נכון, צריך לקנות. אם פייזר יקנו. אבל לא לשים את זה כעגל הזהב, כי אם זה יצא... תראה מה זה עשה לבורסות, אתה מבין את המחשבה. אבל עד היום לאיידס אין חיסון, לשפעת הספרדית אין חיסון. אפשר לנצח גם בלי, אבל אני באמת אומר, פה זה לא פוליטי, ושימו בצד פוקוס, ניהול, קצת יצירתיות, קצת לדרוס כמה פקידים מעצבנים, לדפוק על השולחן, ואפשר לנצח את העסק. בוא נעבור רגע לנושא של ארצות הברית. ביידן עכשיו, אתה הנשיב הראשון שיצא לברך אותו. מה זה משנה אולי גם מבחינת הימין, או כל התפיסה כאן בארץ עכשיו, הנושא הביטחוני, הנושא של איראן, אתה יצאת לא מזמן משרד הביטחון, אתה מכיר את הדברים שמן הסתם לא על כל אפשר לדבר כאן, אבל כן. יגבילו אותנו. אני רוצה להוסיף באמת את הציוץ, אם אפשר להעלות את הציוץ של ג'יי סטריט, ממש מלפני שעתיים לגבי הסכם הגרעין עם איראן, הנה, בג'יי סטריט מודיעים, הפורמר סיניור אייד, בכיר שמסייע לביידן, אמר שהולכים לחזור לעסקת הגרעין עם איראן. וזה אחד המטרות האסטרטגיות שלו. כן. כמו גם מדינה פלסטינית, שתי מדינות לשני עמים. חזרנו למשחק הזה. כן, תראה, הייתי מפריד בין שני הדברים. קודם כל נראה, יש ביטוי שנקרא personnel is policy, כלומר, המינויים הם קובעים במידה רבה את המדיניות. ג'ו ביידן עצמו, אנחנו מכירים אותו, ומכירים אותו לטובה. הוא אוהב ישראל אמיתי. יקיר ג'יי סטריט. זה, שנייה, קודם כל בוא נדבר על היחס שלו למדינת ישראל. הוא אוהב את מדינת ישראל. ועכשיו מאוד חשוב לראות מי המינויים, ואנחנו נחכים, זה לא בשליטתנו. הייתי מפריד בין שתי הסוגיות. הסוגיה האיראנית, אנחנו מכירים את העמדות, יש פה הזדמנות מאוד גדולה, יש עוצמה מטורפת של סנקציות שטראמפ הטיל, וזה כאילו לדרוך להם על הרגל. אנחנו צריכים לעבוד יחד עם הממשל, כדי לעצב את התנאים לחזרה לעסקה. אני לא פוסל עסקה אם היא טובה לנו. עכשיו, יש את כל התנאים להצליח כי יש עליהם לחץ, זה צריך להידבר. לגבי הסוגיה הפלסטינית נראה, אני חייב לומר, אני בספק שהכל יחזור להיות כמו פעם, כי הם מבינים, אני לא בגלל רואה... בגלל הסכמי השלום? לא, בגלל ש... גם, אבל בגלל שמבינים ש... the good old path, להתחיל לריב על, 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 על ההתנחלויות, על הזה, לא... מה, זהו, זה מוזביר. אני אגיד לך מה, אני לא יודע. אני מנתח לך דבר כזה. אני לא יודע. אני אשאל אותך ככה, בנט, אתה כרגע המועמד השני המוביל לראשות הממשלה, אוקיי? ואתה גם ממחנה הימין, תרצה או לא תרצה. אם יהיו בחירות
בזמן הקרוב, ממשל ביידן יעשה כל מה שהוא יכול כדי לסייע למועמד אחד נגד נתניהו. עכשיו, רוב הסיכויים שזה לא יהיה אתה, לא ישימו עליך את הז'יטונים, כי אלא אם כן אתה תסכים עכשיו למדינה פלסטינית ולכל התנאים שלהם. כלומר, רוב הסיכויים שממשל ביידן ישים את הז'יטונים על יאיר לפיד, הנה אני אומר את זה, ככה זה נראה מבחינת, אנחנו זוכרים את זה גם מ-96 וממערכות בחירות אחרות. תוקע אותך, אתה כאילו באותה סירה עם ביבי שוב. הבחירות פה בארץ, אם תהיינה, להערכתי תהיינה בעיקר על הסוגיות המקומיות. זאת אומרת, זה תהיה הפעם הראשונה שהנושא הכלכלי, שיקום הכלכלה, השתלטות על הקורונה, שיקום מדינת ישראל, ישראל עברה טראומה מאוד קשה. ועסק שנסגר עם חוב של 600 אלף וחדלות פיראון ופשיטת רגל, אי אפשר לפתוח אותו בלחיצת, זה לא אקורדיון. זאת אומרת, יש פה עבודה, מעין תוכנית מרשל ישראלית פנימית. זה מה שאני אביא לציבור הישראלי, את התוכנית, איך פחות או יותר רותמים את כל הציבור ומשקמים את המדינה. כי אנחנו עברנו טראומה ולא כולם עברו. אני למשל לא עברתי, כי אני עובד במגזר הציבורי, אני חושב שגם אתם יחזקו. אבל חלק, זה משבר שהוא מעניין, הוא לא פגע בכולם, הוא בכלל לא פגע בחלק, אולי 70% לא נפגעו כלכלית, 20% הוצמדו. חטפו את הכל. ואנחנו צריכים... אין אמצע, כן. אבל אתה מתחמק, אני אגיד לך למה. נפתלי, אני באמת חבר הכנסת בנט. תראה, אנחנו... כמעט אין ספק שזה סיפור. איזה כיף להיות פה, אני חייב להגיד, אני נהנה. לא, אני אומר, לא, אבל אני כאילו עדין איתך, אנחנו מכירים, אני אומר לך. אל תהיה עדין, אל תהיה. תשמע, אתה מתחמק, ברור שהסיפור הפלסטיני יחזור. הם אומרים את זה, קמלה האריס אמרה את זה שוב, ביידן אמר את זה שוב. ואני שואל אותך שוב, במשחק הפוליטי זה אומר שגוש הימין הוא גוש ימין. אני לא רואה את השפיל. עזוב, למה אתה הולך רחוק? ריבונות, זה מה שדיברתם עד עכשיו. ריבונות, ריבונות, ריבונות. ריבונות בעידן ביידן בטח לא תהיה, אם לא הייתה גם בעידן טראמפ. זה ברור. ברור לכולם, זה שם אותך ואת נתניהו באותה צלחת. על אותו צד בצלחת. אני חייב להגיד, יש פה החמצה, היה שער ריק, נתניהו אמר פעם אחר פעם, אני אכיל ריבונות, תזמן את זה פוליטית לזמן כזה ואחר, ופספס את ההזדמנות ההיסטורית. כן, אבל גם אתם אמרתם, לא רוצים ריבונות כזאת, לא רוצים... לא, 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 אני... בתוך מפלגתך. תסתכל עליי, תמכתי מההתחלה, ו... אז אתם חלוקים בתוך המפלגה. אני גם רוצה לומר משהו, אני... כל הרעיון הזה, אתם כל הזמן מסבירים תירוצים לכישלונות של... אנחנו לא מסבירים, אנחנו שואלים. לא, זה הכנסת, זה... אתה לוקח אחריות על מדינה, קח אחריות. אל תגלגל כל היום. פעם זה העם השם, פעם זה הכנסת השמה. קח אחריות. אני לא מגלגל, אני לא פועל פה נפתלי. אני הייתי מנכ"ל חברה והיו כישלונות האחריות שלי. אני אף פעם לא אמרתי אלה האשמים ואלה האשמים. נפתלי, אני לא מדבר, אני לא משמע פה את האשם. אני שאלתי שאלה מאוד מאוד פשוטה לגבי העתיד של הימין, ואני חושב שהרבה מאוד צופים, זה מה שמעניין את רובם. והרבה מאוד מצביעים חשוב להם. אז נכון, חונים אצלך נגיד כמה מנדטים של, הם לא ימין, מה שקרה ימין מובהק, אבל עדיין רוב המנדטים שלך הם ימין מובהק. ואנשים רוצים להבין, האם אנחנו הולכים, אם אנחנו נהיה במערכת בחירות, מה יצא בסופה? האם אתה הולך להקים ממשלה כמעומד ראש רשות ממשלה, אם תוכל להקים ממשלה עם יאיר לפיד, עם כחול לבן, ממשלה שככל הנראה תהיה מחויבת לפתרון שתי מדינות לשני עמים. האם תגיד את זה, כן או לא? אוקיי, אז כשיהיו בחירות, אני אגיע לאולפן, אין בחירות. כן. יכול להיות שעוד 4 שנים הבחירות. אם יהיו בחירות, אני אגיע לפה, אני אגיד בצורה, אני בכלל לא הודעתי על מועמדות או התמודדות. מה, אתה אמרת שאתה רצת ראשות ממשלה, כאילו, אם יהיה בחירות, אתה לא רוצה להיות ראש ממשלה? עוד לא הודעתי, בוא נחכה. לא, אבל גם היום, שאתה נועם היום בכנסת, ונאום מאוד מעניין, אתה גם אומר, אנחנו נביא, נכון, אני... אנחנו נביא, אנחנו זה, אנחנו נהל את המדינה, אנחנו נביא... אני באמת חושב שהגיע הזמן להנהגה חדשה, לא כי נתניהו רע, אני חושב שהוא עשה המון טוב למדינת ישראל, ואני באמת חושב ש... התרומה שלו תירשם בצורה מאוד מאוד טובה. אני חושב שמשהו מאוד מאוד חורק, העסק לא עובד, המדינה לא מנוהלת. הוא לא עובד למה? בגלל הממשלה הפריטטית? כי, או... לא, כי הם שמים כל היום פוליטיקה, כולם... אבל זו הפוליטיקה, גם אתם עושים פוליטיקה, אתם באופוזיציה, עושים פוליטיקה, בצדק, כי זה אופוזיציה. אבל כשהייתי שר ביטחון, למשל, לא עשיתי, פשוט ניהלתי. מה, הביטחון לא מנוהל, הביטחון של מדינת ישראל, אתה אומר, מנוהל את הבחינה פוליטית? לא, זו שאלה עקרונית. מה, בני גנץ ונתניהו פועלים עכשיו סיבות פוליטיות בעניין הביטחוני? זה לא אמרתי, אני מדבר בעיקר על הקורונה. כשהיה קורונה, אני התמסרתי כל כולי 24/7, והבאנו תוצאות. אתה יודע, אמרו לי, ייקח חודשים להקים מלוניות קורונה, תוך 96 שעות עמד הבלון וקלט את החולה. אבל אחרי זה התברר גם כן. אבל הנה עוד דבר, שאני כל הזמן, אני טועה, שוב, אני לא נבחר, לא הייתי שר ביטחון, אבל אני אומר, קורונה זה אירוע קאוטי, זה קטסטרופה, זה אירוע שקשה מאוד לנהל אותו. ולכן צריך להיות גמיש. בדיוק.
בדיוק. אבל אתה כתב את הספר, איך אפשר להיות גמיש עם ספר? אבל תקרא את הספר. קראתי את הספר. בספר יש המון המון מרכיבים. אני כותב בספר שזה תוכנית שצריכה להיות חיה ומשתנה כל יום. הספר הוא מביא קווי מתאר. בסוף זה משבר עם המון היוודאות. נורא מזכיר לי ניהול של סטארט-אפ, כי כל יום יש פתאום מידע חדש שיכול לשנות, וצריך לשנות בהתאם, אבל בלתי מתקבל על הדעת. באמת, הראל, לא מתקבל על הדעת שאני זעקתי במרץ למנות פרויקטור, ונזכרו ביולי-אוגוסט, בזבזנו חצי שנה, ובחצי שנה הזאת... אז זה אני חושב שאין ויכוח. ספקנו גל שלם, והפרויקטור, אגב, הוא טוב, אני חושב שהוא עושה עבודה טובה. תגיד לי, חבר הכנסת בנט, שר הביטחון לשעבר, אתה לא מדבר בחירות, אבל סמוטריץ' יהיה חלק מהמפלגה בבחירות הבאות. כשמעתי אותך אומר כזה, אפשר לומר חצי גמגום, להערכתי, לא להערכת... אני מעריך שכן. מה זה מעריך? יהיה או לא יהיה? עד שדברים לא סגורים, לא סגורים, ואין בחירות. אני מאוד מעריך אותו. לא, וכאילו מה שאתה אומר זה כאילו שיכול להיות מקום לפתח לאחרות, לשיתופי פעולה, וסמוטריץ' לא. לא, לא, אני אמר, אגב, רצתי אותו תמיד, ואני מתכוון שהוא יהיה, אבל עד שזה לא חתום, זה לא חתום, וניכנס לדיון הזה, אם וכאשר... קיצור, הכל פתוח. זה פוליטיקה. הכל פתוח, טוב, זה מעניין, יותרת מעניינת. אני מאוד, זה לא, אני חייב להגיד ש... כשר תחבורה, כולם מעריכים אותו בביצועיזם. עכשיו, בעמדות יש כאלה שאוהבים, פחות... ואני חושב שבסוף, הסיפור הפעם, בשונה מהרגיל, יהיה קודם כל רוצים ממשלה ביצועית שתוציא אותנו מהברוך. ואז נחזור להתווכח על כל הדברים הרגילים. אני לא חושב שסוגיית הסיפוח יהיה דומיננטי. לא סיפוח. שתי מדינות לשני עמים. גם לא. אתה תשאל על זה. וחלק מהמצביעים שלך יגידו לך מה עמדתך. ואם אתה צריך להקים ממשלה, אם אתה זה... אתה עמדה שלי מאוד פשוטה. אוקיי. הלו. גוש האמון... כשהליכוד זיגזג אלף פעם, אני... אז בוא נגיד ככה, אין סיכוי שימינה תשב עם מישהו שלא בעמדות האלה? ביבי יושב עם אנשים שהם בעד... לא, אני שואל על ימינה, אני לא שואל על ביבי. לא, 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 לא. כשיהיה בחירות, אני אסביר את החזון שלי לאיך מקימים פה ממשלה שתחלץ את ישראל, תעשה טוב וגם תעשה את השינויים שאנחנו רוצים בימין. ואתה חושב שיהיו בחירות? בקרוב? לא, לא. It's up to ביבי. אם כן, טוב. תודה רבה. חבר הכנסת נפתלי בנט, שר הביטחון לשעבר. תודה רבה. שמחתי מאוד, תודה רבה. תודה רבה. נצא להפסקת פרסומות. חזרנו, חזרנו. היום התנהל דיון בבית המשפט הגבוה לצדק בעניין עתירתן של מספר בנות שביקשו לעבור גיבוש לסיירות. בוא נראה קטע מתוך כתבנו סובב שם מוטי קסטל, בוא נראה דברים שהיו הביאו משם. סיימנו עכשיו את הדיון, הוא היה מבחינתנו מרתק, מעניין, נשאלו שאלות מהותיות לשני הצדדים. צהל ניסה לבוא ולתת איזשהו מענה בצורה של ועדה. בית המשפט תעלה את השאלות הנכונות, מה זה הוועדה הזאת, כמה זמן לקח לה להיות, מדוע 20 שנה כבר, מאז שחוקק החוק, עדיין אין שוויון. יצטרכו לתת תשובה לכך. מה בעצם הדרישה שלכם בבית המשפט? לשרת בכל תפקיד בצבא, שכל אישה בישראל תוכל לשרת באיזה תפקיד שהיא. לאיזה תפקיד את רצית להתגייס, אם אפשר לשאול? אני רציתי להתגייס לשרתת 13. עדיין רוצה. החלטה של הצבא, החלטה מקצועית, על רקע הפיזיולוגיה השונה בין גברים לנשים. זה לא מדויק בכלל. יש בעצם את המאמר שכתבה נעמה קונסטנטיני, והם בעצם הוכיחו שנשים כן יכולות להגיע. לא כל הנשים, בדיוק כמו שלא כל הגברים מגיעים לרף הפיזיולוגי הנדרש ליחידות האלו. מה תגיד לאנשים שטוענים שאתם בעצם מנהלים מאבק פמיניסטי על גבן של נשים ובכלל על גבו של צה"ל? אמירה משלשת ומצחיקה. זה אחד הנושאים הכי אותנטיים שקיימים. גם לפני 25 שנה צה"ל התנגד לתהליך הזה של פתיחת התפקידים לנשים בטייס. כמו שאנחנו לפני 100 שנים, נשים לא אפשרו להם להצביע, היום זה ברור מאליו שנשים מצביעות. ככה גם נשים... איפה נשים לא הצביעו? לא הבנתי. גם מדינת ישראל לפני 100 שנים לא נתנו להם להצביע. בוודאי, ברחבי העולם. לפני 60 שנה לא נתנו לכושים להצביע בארצות הברית. היום זה אפשרי, היום זה ברור שזה מאליו. אז התפיסה הזאת שאי אפשר בגלל מגדר מסוים, או סוג מסוים, או גזע מסוים, היא לא תפיסה רלוונטית. צריך להשתחרר מזה ולעבור עליו. אמרת קודם בגץ, בגץ מיותר.
בגץ לא צריך לדון בעניינים צבאיים. לא, בגץ אמר, נדמה לי שבגץ אמר דבר. הוא זרם עם זה, כן. הוא אמר קודם כל שהוא בעצם ביקש מהצבא, תבואו, תנסחו, כאילו, אמר לעותרות, חכו, תנו לצבא. בואו נשמע מה הצבא אומר. בדיוק. אבל גם זה לא צריך לשמוע. נתונים שיש והמקצועים וכולי, ונאפשר לצבא, כאילו, כי בכל זאת, בגץ לא יכול לנהל את המדיניות הגיוס של הצבא, הטיוב והשיוך. אבל יש פה נושא עקרוני, ואנחנו רוצים להגיד שלום לאורח שלנו. יאיר אנסברכר, אלן, מומחה צבאי ליחידות מיוחדות. אתה בעצמך יוצא מגלן. ערב אתה טוב. רואה את הדברים, קודם כל ברמה האישית. מה... איך אתה מרגיש עם זה? תשמע, דווקא ברמה האישית הייתי שם בצד. כי אתם רואים, אני לא... אני מייצג משהו. יש לי תפיסה דתית, יש לי תפיסת עולם וכו'. אני רוצה לשים אותה בצד. כן, מצוין, כי זה בעצם המקצועי. לא קשור. לא, מעניין אותי דווקא... צד מקצועי. בוא נתחיל. לתקוף בוא... את זה בצד המקצועי. כן. תראו, קודם כל, ישראל... הולכת פה, אני חושב שהאג'נדה הפוליטית, ויש פה אג'נדה פוליטית מאוד ברורה, שמכוונת, זה לא האספקט הראשון שלה, אבל בהקשר הזה, נשים ליחידות קרביות, ודווקא ליחידות קצה, יחידות מתמרנות, יחידות שנמצאות בשטח האויב, היא מעבר לזה שאני אישית לא מסכים איתה, היא לא מקצועית. כלומר, בארצות הברית נעשה ברור ארוך מ-1991 בדיוק בנושאים האלה. ב-1992, ג'ורג' בוש האב, אחרי מלחמת המפרץ, וגם שם היה דרך אגב מעורבות גדולה של כוחות למבצעים מיוחדים, הוא שאל את השאלה, ועשו מחקר גדול, ובאמת מאות משתתפים, ואז הם אמרו, יש פה איזה משפט באנגלית, אבל אני אקריא אותו ברשותכם. כן. A military unit at maximum combat effectiveness is a military unit least likely to suffer casualties. Winning in war is often a matter of inches, an unnecessary destruction or any hesitation of that combat effectiveness puts the mission live in jeopardy. במילים אחרות, הם החליטו האמריקאים ב-92 שכל ניסיון לערב בכוונה. כן, אבל אני, אתה הולך למקומות הקלים, כי אני גם, אני די מעריך שבנות, מעטות הבנות שיעברו גיבוש לסיירת מטכ"ל ולשייטת, מעטות הבנות, ובגיוס לחטיבות בעייתי, כי מה, כי זה לא התנדבותי, אז מה, אז תגייס חצי וחלק. אז תן לי להפתיע אותך ולתת מתנה לאותם מאזינות שלנו עכשיו שכן רוצות לך לסייר מטכ"ל. אני עושה חלוקה. דווקא בתוך העולם של הכוחות המיוחדים, סיירת מטכ"ל נוגעת בעולם החשאי. מבצעים חשאיים, מה שקוראים באנגלית קלנסטיין. זאת אומרת, העולם החשאי... אנחנו יודעים שמשתמשים בנשים. רגע, שמה אפשר להשתמש בנשים. הג'ייסוק, זאת אומרת, פיקוד הכוחות למבצעים מיוחדים, משתמש בדלטה משנת 95, יש שם איזה חצי, half a dozen, איזה חצי תריסר נשים שהם עושות את זה. מי שמאוד רוצה, יכולה, אבל, שנייה, וזה חשוב מאוד. יתר הכוחות, מה שקוראים קומנדו, זאת אומרת, וזה מה שאני עשיתי בשירות. לסחוב משקלים, ללכת בלילה, עשרות קילומטרים, heavy duty stuff, אתה נלחם, ואתה, אתה, זה all men במובן הזה, לא השוביניסטי. זה לא מתאים. אבל אני רוצה לאתגר אותך. רגע, אני רק אגיד עוד משפט. לא, אל תלכתי לסעוד. טייס. נו. יש לנו סגנית מפקד תדיר. מצוין. מה עמדתך בנושא? מצוין. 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 כל תפקיד שאישה יכולה למנף את עצמה ולהביא יתרון למדינת ישראל... אבל זה בדיוק, אני חוזר איתך לתחילת הדברים שפניתי אליך ואמרתי אישי. ולמה אני אומר איזה אישי? כי ברור לכולם שהדיון הזה בבגץ מובל בנסים. על ידי ארגוני שמאל. המטרה שלהם זה לא אותה אחת שתשב במטוס, אלא להפוך בדיוק. כאן את הכל למשהו אחר. וזאת זה הסיפור, זה אותו, זאת הסיפור לעניין. כמו הורי אחד, הורי שתיים, שלא יתבלבלו כאן. ופה יש נקודה מאוד חשובה. ישראל, אני, תראו, אני קצת מהבחינה הזאת old school. אני מתייחס למדינת ישראל כמדינה קטנה ומוקפת אויבים. לא ישכנעו אותי שאנחנו יכולים לנוח על, אתה יודע, השקט ושענן ובטח. אני מרגיש כל הזמן התקפה, מכל מיני כיוונים, מכל מיני זוויות, על העץ הזה. מנסרים, עוד ענף, עוד ענף, מפה, משם, תוקפים. ואתה רואה, הדבר הזה פוגע בעצם הקיום שלנו כאן. ואני אומר, את רוצה? בוא, נמיין אותך, תלכי למוסד, אל תתעסקו עם הקומנדו. לא, שהצבא יחליטו, כן או לא, לא ארגונים. גם הצבא, אבל דרך אגב, שלא תחשוב, הצבא גם יכול להיות מושפע מזה. דרך אגב, אני אתן דוגמה אחת אחרונה. לא, אין לנו זמן. משפט. ב-2015, המרינס, קוונטיקו, אתה אוהב אותם, לקחו צוותים מעורבים, עשו השוואה, אמפירי, 70% של ביצועים פחות טובים בצוותים המעורבים. עובדתית, אמפירית, צבאית. אירן זבחר, מעניין. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה, ואנחנו חוזרים לנושא הקורונה, ואיתנו בשיחת זום, פרופסור דוב שוורץ, אוניברסיטת בן גוריון. שלום אדוני. שלום וברכה. אם כן, היום אנחנו אמנם מתבשרים על מציאת חיסון, אבל הקורונה לא עוזבת אותנו. עמדתך בנוגע היציאה מהסגר השני, איך אתה רואה את היציאה אדוני? תן לי לחזור טיפה אחורנית לשני האייטמס הקודמים, רק להתייחשש ולגשר את זה, ואז נגיע לזה. קודם כל, התברר לי בשבת, שאתה שירתת יחד עם ביתי בבת שלוש. כן, בסוף, כן. ואז לא היית בבית
חובש כיפה, אבל היא סיפרה שהיית בסדר גמור. אוקיי, תודה רבה. איך? תודה רבה, ובכל זאת, לעניין כשלעצמו. נמשיך. החלק השני זה נושא שהשר בנט, השר לשעבר בנט אמר היום. אני חושב שיש לו בעיה שהוא לא מודע אליה. הוא אובר היפראקטיבי, במובן הבא, וזה קשור מאוד להמשך. אין דרך שעל ידי קטיעת שרשרות, כמה שהוא היה רוצה, להוריד 2,000 ל-200. זו טעות נוראית, אפשר לטפל ב-200, אבל אי אפשר להוריד 2,000 ל-200. הוא רצה לעשות הכל, גם להוריד 2,000 ל-200 בעזרת שרשרות, העיקר שלא יהיה סגר, והדבר השני שהוא רצה לעשות, זה להגדיל את מספר הבדיקות ל-100,000, לא כשאנחנו עכשיו ב-10,000 אנשים היינו, אלא כשהיינו ב-500, שגם זה היה שטות. אז היציאה עכשיו כרגע מהסגר היא טעות? אני אומר שוב, כרגע הבדיקות צריך להגדיל, כי אנחנו נמצאים במספרים גבוהים. אבל כשהוא רצה את זה, היינו פחות מ-500, והוא חשב שצריך 100,000. זה היה פחות או יותר כמו איך קוראים לה, יש מדינה באירופה שעשו ל2 מיליון בסלובקיה, עשו לכל ה2 מיליון אנשים. אז אפשר להגיד, בוא נעשה לכולם. זה לא היה נכון, זה סטטיסטית לא נכון, לא צריך היה 100,000. כשהיינו ב-10,000, בטח היה צריך 100,000. לכן, אם אנחנו מתכוננים למקרה נוסף של עוד פעם 10,000, כן. גל חמישי, צריך להתכונן. אבל בצורה שבה הוא עשה את זה, הוא טעה גדול בחשבון, והוא טעה פעמיים. פעם אחת בזה, אני נותן לו הרבה קרדיט על זה שהוא היה אקטיבי בצורה רצינית, והוא רצה לעשות, אבל הוא לא הקשיב למומחים, הוא החליט שהוא רוצה שיהיה הרבה, כולל קטיעת השרשרות. עכשיו נגיע לתוצאה, מה כרגע קורה. יש לנו עוד בסיפור היום שקרה, צריך לדעת, או אתמול, פרופסור גרוטו התפטר. עכשיו, לגרוטו מגיע הרבה קרדיט, הרבה מאוד קרדיט, הוא עזר מאוד, עשה שתי טעויות נוראיות שקשורות בדיוק לדברים האלה, והן קשורות למצב שלנו היום. אחד, הוא החליט שלא צריך סגר, כמו שבדיוק בנט אמר, מה שקרה לנו כשלא צריך סגר, עלינו מ-2,000 ל-9,000. המספר הזה יעלה לנו, לעם ישראל, סדר גודל של 5-6 שנים בקיפאון טוטלי של הכלכלה. רק הטיפשות הזאת שלא לתת סגר, גם זו היה מבסוט, כולם היו מבסוטים, ובנט גם אמר, לא צריך סגר. היה חייב לעשות סגר מיידית, כבר ביולי, ביום שהוא נכנס לתפקיד. היה צריך, אני אמרתי את זה דרך אגב לראש הממשלה, היית צריך לתת לגמזו כתב מינוי שבשורה הראשונה כתוב תעשה סגר, לא תחליט מה אתה רוצה. וזה היה בעיה נוראית אחת, ואני עכשיו הולך לבעיה השנייה, כשהיה צריך לעשות קטיעת שרשרות, הסדצקי וגרוטו נעמדו כן. בטלוויזיה, הסבירו למה לא צריך את זה. אמרו בטלוויזיה למה לא צריך את זה, בלי להיכנס לפרטים. אלה שתי טעויות כל כך קרדינליות, שליחשב, אני אומר ליחשב, תהיה ועדת אגרנט, ב', זה הנושאים שיעמדו בפניהם, שני הדברים שיעמדו בפניהם. עכשיו בואו נראה מה המצב שלנו היום. ובקצרה, משפט סיום אדוני, אנחנו מתנצלים, אתה יודע, טלוויזיה, משפט סיום על מה, אני אומר שזה יהיה משפט סיום, מה צריך לעשות היום. בבקשה. אני אסביר, מה שאנחנו עושים היום זה ככה, אנחנו נמצאים היום באזור שבין 500 ל-600 נדבקים ביום, לא כל כך חשוב אם זה 290 או 540, ובער, אותו גודל שנקרא מקדם הכפלה, או מקדם לא הכפלה, מקדם הדבקה, אנחנו נמצאים כבר מעל ל-0.9, קרוב ל-1. כשנכנסנו לשלב השני, הודענו בשלב הראשון, שהשלב השני יהיה, שנהיה פחות מ-500 ופחות כן. מ-0.8. זה מה שהיה כללי המשחק. ככה החליטו. אנחנו בחיים לא נגיע ליום ראשון הקרוב עם שני המספרים האלה. לא נהיה, אולי נהיה טוב, באזור ה-500. נמשיך יחד איתך אנחנו לעקוב. אנחנו נמשיך לעקוב, אדוני, ונשמח לשמוע את העצות שלך ואת התובנות שלך. פרופסור דוב שוורץ, תודה רבה. תודה רבה לך. נחזור לארצות הברית? הגיע הזמן לחזור לארצות הברית. בכל זאת, תראה, יהיה צריך לבוא ולומר, התקשורת הישראלית, וגם התקשורת האמריקאית שהיא מיינסטרימית, כמעט לא מסקרות את הטענות של אנשי טראמפ ברשת, הפיד הקונסרבטיבי, הרפובליקני לוהט, רותח, לדעתי גם בפוקס כבר יותר מדברים על זה, אבל אנחנו הבאנו לצורך העניין את אריאל אילוז, שהוא יועץ למפלגה הרפובליקנית. כאן בישראל, כן. מה קורה שם בארצות הברית מבחינת המפלגה? מבחינת המפלגה, יש המון עתירות שחלק מהן הוגשו, חלק מהן יוגשו.
הקרב, אני חייב להגיד, הקרב לא, זאת אומרת, לא, לא תם, לא נשלם. אתם אומרים את זה כמשאלת לב, או כי בואו נדבר על האמת. בואו תן לנו נתונים, עזוב, כאילו, בלי זה, כולם עורכים. אם תאספו את כל המדינות, את כל הפער שיש בכל המדינות שאנחנו מדברים עליהן, שמדינות מכריעות, לא מדובר על יותר מ-89,000 קולות. עכשיו, לא רק שהפער הזה הוא אפסי במונחים של ארצות הברית, זו מדינה עצומה, אנחנו מדברים על הוכחות. כולנו ראינו את הסרטונים, אוקיי, את הסרטונים. כן, אבל בין סרטונים לבין, לא שמענו מג'וליאנו ממישהו ראיות. שוב, אנחנו מדברים על למעלה מ-100 עדים, מתוך המערכת, אנשים שעבדו בספירת קולות שכבר חתמו על מה שנקרא הסכם שיתוף פעולה. מה המהלכים? מה המהלכים? כי אנחנו שומעים פה כל מיני דברים, מצד אחד אנחנו שומעים שמועות שטראמפ אומר, אני ארוץ. תן איזה עידוד לעם ישראל, נו, הרוב רוצה כאן את טראמפ. אני מסכים, אבל גם לא לעשות אשליה לאנשים. ברור, זה נקודה, כן. ובהיסטוריה שלו הוא לא היה... נכון. באיזה שלב אנחנו מבחינת המהלכים הרפובליקאים? כבר הוגשו לבית המשפט העליון? חלק הוגשו, אני יכול להגיד לכם שבמדינת מישיגן, למשל, היושב ראש של בית הנבחרים, בחור צעיר מאוד, בן 32, אמר, אנחנו נבדוק, רפובליקני כמובן, אמר, אנחנו נבדוק, אנחנו לא ניתן למערכת הזאת במישיגן לעבור בלי שכל חוקי נספר, ואני, זאת אומרת, תבינו עד כמה הדבר הזה צמוד, כי משדרים את זה לציבור, אני כאילו... לא, אבל אריאל, אתה מפספס, ברור שזה צמוד, וברור שמי שצופה בנו עכשיו, אוכל את הלב וחמוץ כבר כמה אז ימים. אז אין על מה, אין על לא, מה. בסדר, לא, בסדר, א', יש לו על מה, כי ביידן יפה. ביידן הוא הנשיא כרגע. לא. ראש הממשלה שלך בירך אותו, הוא נכון? הוא לא קרא לו נשיא, הוא לא אמר לו... לא משנה, לא משנה, כן. בירך אותו כמו שמברכים... לא משנה, זה סמנטי. אני שואל פשוט מאוד, מה המהלכים שהמפלגה הרפובליקנית עושה היום? כי היום היה יום שני, חזרנו מסוף שבוע בארצות הברית, מה עשו היום? רודי ג'וליאני אסף צוות ענק של עשרות עורכי דין, לא רוצה להגיד מאוד, כי יש שם עוד הרבה אנשים מעבר לזה, הם אוספים עדויות, הם מחתימים על הסכמי שיתוף פעולה, סוג של הסכם עד מדינה, גם אנשים שעבדו בתוך המערכת, זה לא קאט וגמרנו, יש פה כמה שלבים, אחד מהם זה עתירות שהוגשו בשבוע שעבר, שופט לפני יומיים, שופט עליון, אישר להפריד את הקולות שהגיעו אחרי שעה שמונה. על זה אנחנו מדברים במדינות עצמם. בפנסילבניה. בית המשפט העליון של פנסילבניה, לא של ה... עוד לא הגענו, זה מצוי הליכיד. סמואל ליטו, אני לא זוכר כל כך את השם. שוב, המשמעות של זה אדירה, למה? כי בעצם עד שעה שמונה טראמפ הוביל בפער של קרוב ל-700,000. משעה שמונה... פתאום ביידן צמצם את זה, וזה... הייתה גם עצירה, לא הגיעה לדור אותה מדינות. ברור, עכשיו בכל מקום ש... סטטיסטית, בכל מקום שהייתה עצירה של הספירה, ביידן... אבל אתה יודע, הציבור שמסתכל על זה מיוחד כאן בישראל, לא יכול להיות ניזון מכלי התקשורת, שם תסכים איתי אראל, כי... אי אפשר לסמוך על כלי התקשורת. אבל אף אחד לא יודע בדיוק חוץ מסרטון פה, זה שם, שאלה אם מסה כזאת יכולה לשנות משהו. גם רשת פוקס הכריזה על ביידן כנשיא, וגם רשת פוקס, למרות שאני מניח, השותפות הזאת הראה לי כבר לא מה שהייתה פעם. אתה יודע שבמוצא שבת צנזרו תוכנית של ג'אד ג'נין, בגלל שהיא רצתה להביא אייטם על ההודעה של הבחירות? השאלה היא, תראה, קמפיין טראמפ עשה מעשה לא ראוי, פרסם תמונה מפוברקת של עיתון, כאילו על בחירות 2000. והיום זה יצא... נפלו בזה כולם, אתה יודע מה? גם אני בטעות שיתפתי, נתתי לייק ומחקתי ברגע... פגעתם... לא, אבל כאילו, מה אתה רוצה? שאתה רואה את היועץ הבכיר? שאתה רואה שקמפיין מכשיל, מה נתת לי בהכשלה הזאת? הפילו פה את כולם. נכון. אז כאילו, לכן אני בא ואני סקפטי, אני אומר, אוקיי, יש לכם ראיות, תראו ראיות. אם אתה בא ואומר לי, בינתיים הבאתם, באתם, קמפיין טראמפ טוען, אל גור הוכרז בשנת 2000, זה לא נכון, זייפו תמונה. אז לכן אני בא ואומר, גם כדי שאני ארצה להמשיך ולעסוק בזה, ולהילחם על זה, הביאו דוגמאות אמיתיות, לא אחר. מה שקרה בשנת 2000 הוא ברור לכולם, בית המשפט העליון... זה סיפור אחר. העניין הוא חייבים לדייק. זה לא שינה את המהות, נכון? התמונה הזאת, מכה בכנף, מסכים איתך, אבל זה לא שינה את המהות של הסיפור של שנת 2000. אנחנו נמשיך לעקוב, הרי אלו. אבל אני ממליץ לכל הצופים, בואו, ניו יורק טיימס, הוא לא יכריז לנו עיתון ש... כן, ההכרזה לא מעניין, שורה תחתונה בית המשפט. בשנות ה-40... טוב. זה לא... תודה, אריאל אילוז. רגע לפני ההפסקה, אריאל, רק לשכת ראש הממשלה ככה גם מוציאה על הטענה כאילו הממשלה הורידה מסדר היום את חקיקת העלאת הכנסות על הפרת הנחיות היא חסרת שחר, והממשלה תקדם את החקיקה על הגדלת הכנסות. טוב, אנחנו נמשיך ונעקוב. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים.
חזרנו, חברים יקרים, צור פלק, עורך דין עד כאן, היועץ המשפטי של עד כאן, שעושים עבודה, צריך לומר, טובה בכל העניין הזה. תשמע, דיברנו בזמנו יונתן פולק, ובוא קודם כל לספר את הסיפור. מה קרה עם יונתן פולק שדרוש לחקירה? היה כגד ערב טוב ובהצלחה. יש נגדו צו מעצר, יותר נכון. תודה. אחלה תוכנית. יונתן פולק, מראשי אנרכיסטים נגד הגדר, פועל כבר 15 שנה בשטח, בעשר שנים האחרונות, מי שמארגן את ההתפרעויות בקדום ובנבי סלאח, אחראי על התארגנויות שנפצעו בהם עשרות חיילים. בזמן האחרון מתחילת הקורונה, האירועים עברו קצת למקומות אחרים, עקב תלונות שאנחנו בעד כאן הגשנו נגדו, ועקב תיק שמתנהל מולו בבית משפט שלום בירושלים של תביעות ירושלים, שהוא לא מתייצב בתיק. הוצא נגדו צו מעצר על זה שהוא לא התייצב לדיונים, הוא לא התייצב כבר לחמישה דיונים, והוא דרוש חקירה בתלונה שאנחנו הגשנו בתיק, שהוא חסם ג'יפ צבאי, שבזמן הזה פירקו לג'יפ הזה מקדם את הצורה בבלוקים. לפני שלושה שבועות, אירוע של אלימות ליד יצהר, יונתן פולק מגיע. זה מה שאנחנו רואים? זה מה שאנחנו רואים. כן. המשטרה מעכבת אותו, לא, זה היה יום אחרי, יום לפני. עיכוב אחר, זה. אוקיי. מגב מעכבים אותו. המח"ט רואה שהוא באמת אחד הפעילים העיקריים, הוא אומר למגב לעכב אותו, אנחנו מעבירים מידע שם למגב ולמח"ט שהבן אדם דרוש לחקירה. שזה דרוש לחקירה. שזה דרוש לחקירה, יש נגדו צו מעצר, בן אדם לא מגיע לבית משפט. אחרי 40 דקות שמגב מעכבים אותו, אנחנו תקשיבו, לא מצאנו שום דבר במסוף. סוף שלא נקי. זה לא נכון שנחקר בבנימין לפני כמה... הוא נחקר בבנימין אחרי זה. אחרי זה הוא נחקר בבנימין. אחרי האירוע הזה. האירוע הזה קורה אם הוא משוחרר. כן. אני ישר יוצר קשר עם משטרת בנימין, עם משטרת שומרון, שאומרים לי, תשמע, אנחנו לא יודעים על מה אתה מדבר, אין צו. שלחתי להם את ההחלטה של בית משפט, שיש צו, הוא אומר, אוקיי, לא הוזן. זאת אומרת, אם אתה לא פונה, הוא ממשיך לטייל. היה ממשיך לטייל והיה ממשיך לא להגיע לדיונים. תגיד לי, זה היה קורה ביצהר, או בנוער הגבעות, או המחלקה לפשיעה לאומנית שמגיעה בארבע בוקר, שולפת אותך מהבית על איזה משהו? אני חושב שיש פה לקונה בסיסית. במשך תקופה ארוכה, הבחור מסתובב, גם היה עבד בתל אביב. עדיין עובד, עובד בארץ. הכל טוב, יש תחושה שהיכולת של המדינה להתמודד עם האנרכיסטים הזאת, או בוא נאמר... אולי הרצון. אולי צריך... כאילו לא כל כך רוצים להתעסק עם זה, כאילו אתה מרגיש ש... ארגונים אחרים צריכים לכפות אותם כדי לעסוק בזה, וזה מעניין. מה, מדוע, כי שוב, מדובר באדם, שאני לדעתי הוא גם מתנגד לעצם, כי אני אומר לי חורה, לעצם קיומה של מדינת ישראל. הוא מתנגד לבית משפט, הוא אומר בבית משפט שאני לא מכיר ואני לא מתכוון להגיע לדיון. קרה במאמר בארץ להצטרף לזרוק בקבוקי תבערה על חיילים ושוטרים. זה קרה בינואר, הרגשנו תלונה ביום שזה קרה, נחקר חודש לאחר מכן. 10 חודשים עברו, והתיק לא, יותר מוגש כתב אישום. בטח, כי לחיילים לא קוראים... אני אגיד רק משהו מאוד... לא קוראים מנדלבליט, אז לא צריך לעשות שום דבר. אני ישבתי בתחנה ביהודה ושומרון, עם קצין יחסית בכיר, אמרתי לו, תקשיב, באתי עם 18 אירועים שונים של יונתן פולק, הוא בא ואומר לי, מה, זה לא מפתיע אותי, אתה רואה, יש פה קלסטר, יש פה בערך 300 אירועים שלו שאנחנו מכירים, אני לא חוקר אותו, תיקים אני סוגר ישר את התיק. אמרתי לו, מה זאת אומרת, אתה סוגר ישר את התיק? אומר לי, יש לי מה לעשות. הוא לא מעניין אותי, שחייה להתמודד בשטח. זאת אומרת, עדיף, אם זה נער גבעות מיצר או מהגבעות וכו', זה מעניין. אם זה אלה, זה לא מעניין. בסדר, זה עושה שכל. טוב, אני רוצה זה, יש לנו עוד שבועיים יש לו דיון עוד פעם בבית משפט. האימור שלי של 5 הדיונים האחרונים הוא לא הגיע, כנראה שגם לזה, בוא נראה מה בית משפט, בוא נראה מה בית משפט יעשה. עניין הזוי צריך לומר, צור פלק, היועץ המשפטי של עד כאן. תודה רבה. תודה רבה לך. עכשיו, לנושא אחר, אין חניה, אין חניה. אין חניה. זה מעיין שצריך לומר, יפהפה, שעשו לו שיפוץ גדול וכולי. בוא נראה, בוא, תמונות משם, תראו איזה יופי. היית פה פעם? כן, ותראו איזה יופי, המים צלולים. נראים נעימים, יפים. יש איפה לטייל בארץ ישראל. יפה. אלא מאי? ועיריית ירושלים השקיעה בו הרבה כסף. לצורך העניין, אנחנו נגיד שלום לסגן ראש העיר ירושלים, מר אריה קינג. שלום מר קינג. שלום מר סגל. מר קינג, כמה כסף השקיעה עיריית ירושלים בפרויקט הזה? האמת, עיריית ירושלים לא השקיעה... לא השקיעה. לא השקיעה, אבל ממשלת ישראל... ממשלת ישראל ומשרדי הממשלה השקיעו 18 מיליון שקל מזומן. אני מדבר על... בלי הוצאות תוספות נלוות. 18 שקל יצא לקבלנים, לפיתוח, לשידור. יפה, נהדר. צריך להביא, אתה אמרת, זה מקום יפה. זה אין שני לו בכל אזור ירושלים. זה המעיין המבוקש ביותר.
המתחרה בו זה עין לבן, מתחרה בו זה עין לבן, אבל הוא שם את עת לבן, הוא עדיף על עין לבן, בגלל גודלו, בגלל השטחים היפים שיש סביבו, שאפשר להתרווח. נהדר, אז כאילו מה, שבו אז עתיקות. על מה, למה יש לנו, לא, אז, מה, אז למה האייטם הזה? יפה. מה קרה? מה קרה? כי אנחנו מסכים שזה יפה. יפה מאוד, לפני שנה וחצי, כן. המעיין שופץ כמו שאתם רואים, עכשיו, כמו שאתם רואים את זה בסרטון, וכפי שזה נמצא היום. אלא מה? אין גישה. המקום סגור ומסוגר, שערים נעולים, מגודר, ואין כניסה למקום. במקום הזה, צריך להבין, כל יום שישי, כולל בחורף, היו פוקדים את המקום מאות אנשים. ערבים, יהודים, כולם מגיעים מגוש עציון, מירושלים, והיום, לצערנו, שזה פניתם אליי בגלל האייטם, המקום הזה פשוט סגור. למה השקעתם? למה השקעתם? נו, שאלת אותם בית, אתה בעירייה. אני דוחף לזה, לכיוון שהדבר הזה פתר. אבל מה הסיפור? למה? מה קרה? יש שם מחלוקת בין הרשויות, בין המשרדי הממשלה השונים. מי בעצם, אחרי שעשינו את הדבר היפה הזה, ובאמת יישר כוח לכל השרים. בראש ובראשונה השר לירושלים לשעבר אלקין, ששם את הכסף פה, את רוב הכסף, אבל גם האחרים. אבל למה עשיתם את הפנינה היפה הזאת, אם אי אפשר להשתמש בה? היא פשוט נטושה, אתה עובר בכביש. כי מה, יש ריב בין סמכויות? יש ריב בין המשרדי הממשלה השונים, מי יתחזק את המקום, מי ינקה את המקום, מי אחראי ביטוח על מישהו נפגע שם חס וחלילה. ובגלל זה המקום הזה נטוש, זה יעד לתיירות, יעד לטבילה. כמה עמוק הטמטום אצלנו במדינה, לפעמים אתה מסתכל על הדברים האלה, וכל פעם אתה רואה עוד סיפור ועוד סיפור, אתה אומר, לאיפה זה יגיע בסוף, לאיפה זה יגיע? אבל לכם בועז, אם אפשר לבקש לכם, לא לסגת מהמשימה שהמקום הזה ייפתח, זה יעד, כמו שאמרתי, לכל תושבי גוש עציון וירושלים. מי השר שאחראי על הדבר הזה? תראה, כל האזור הוא חלק מהפארק הלאומי, גן לאומי בעצם, רשות הטבע והגנים, שזה השרה גמליאל. כן. השרה גמליאל, גילה גמליאל. אבל צריך להעביר את זה לטבריה. אני לא יודע, אני לא חפתי את אלו. המקום הזה, מקום ש... ראוי שכל שר, אם זה השר ירושלים, הרב רפי פרץ, אם זה השרה גמליאל, יעשו כל מאמץ, אולי שר המים, זה מעיין, הוא גם זה שהשקיע, השר אלקין, שהוא השר ירושלים. אתה רואה שום פתרונות, אבל בוא נשמע מה אומרים גם בעירייה שלך, גם ברשות הטבע והגנים, התגובות ארוכות, אני אקצר קצת, תגובת העירייה, עיריית ירושלים, עין חיני, היינו חלק מפארק ירושלים, הפארק המטרופוליני באזור ירושלים, מנהלת הפיתוח של הפארק, סיימה את עבודות הפיתוח באתר ומסרה אותו לתפעול והחזקה של רט"ג, מתוקף היותו גן לאומי, עיריית ירושלים פועלת למצוא מתווה הפעלה מוסכם על כלל הגורמים הפועלים בשטח, בהתאם לדרישות גורמי הביטחון, מטרה לפתוח את האתר וכו' וכו'. רשות הטבע והגנים, אני אקצר קצת, קיבלה לידה את האחריות לאתר עין חיניה לאחר שהיה מוזנח לאורך שנים. עם קבלת אחריות על האתר, הרשות בשיתוף גורמים נוספים, בהם המשרד לירושלים ומורשת הרשות לפיתוח ירושלים, עיריית ירושלים, רשות העתיקות השקיעה וממשיכה להשקיע משאבים רבים למען שימור, טיפוח ותחזוקת האתר בשוטף. אתם רואים את התגובה למסך. נלך לסוף, ברגע שתושלמנה במלואן עבודות הפיתוח והאיכות המתאימה. הם אומרים שיש סוגיות ביטחוניות, יש שם סוגיות ביטחוניות. הסוגיות הביטחוניות היו לפני, כי יש שם ערבים שמגיעים מבתיר, אבל זה היה לפני כן, לפני ששיפצתם. וגם עכשיו הם יכולים להגיע לשם, אין שם שום סוגיה, אף אחד לא, ברוך השם עד היום, אף אחד לא נפגע שם משום פיגוע. לא, ואולי ברגע של, בקטע של הסוגיות הפתחונות, אתם זורקים את זה לפתחות של משרד לביטחון פנים. לא, הם אומרים, יש פה קו תפר, יש פה קו... אבל תלכו למשרד לביטחון פנים, זה מה שאומרים. אין לבן, בוא. נכין את זה לקראת הקיץ הבא. הרד, בדיוק, זה המשימה, שזה פתוח לקראת הקיץ. אז התחלנו עכשיו, מה אתה רוצה, באת לפה? אין לבן שנמצא מרחק מאות מטרים משם, פתוח. תגידי, אתה סגן ראש העיר, מה אתה רוצה מאיתנו? למה אתה לא מצליח לעשות את זה? איזה סגן ראש העיר אתה? כי זה לא באחריות עיריית ירושלים. אם זה היה באחריותי, אתה יודע כבר מה הייתי עושה. קטר אחד קטן וכל עם ישראל שם. בטח, זה היית כאילו מה, היית הופך את אל חכיני, היית בונה. על הר יקיר, אני מאמין. נכון, התיישבות. חומה ומגדל. זה שגנבו לו את האופנוע לא מזמן, כן? הוא פעם, תשמע. לקח את האופנוע ונכנס, אופנוע אחר ונכנס. המשוגע הזה לקח אותי יום אחד, הוא רצה להראות לי בנייה לא חוקית במחנה פליטים שעפת. אמרתי, בטח נעמוד מרחוק. פתאום הוא שם אותי על וספה, עם זה כזה נסענו בתוך. אני אומר לו, יארגים, תופסים אותנו, עושים איתנו. מה היו עושים איתנו? הסיניה היו עושים איתנו. תודה, ארי. תודה רבה לכם. תודה רבה. הלל ביטון רוזן, אהלן. אהלן. מה בפיך? תקשיבו, אנחנו לפני מספר חודשים, קודם כל לפני האייטם, אני רק רוצה לעדכן, מקודם הוצאנו איזושהי הודעה ששר האוצר כאילו הבטיח משהו ולא קיים, זה לא נכון, אני עכשיו פה, נכנסתי כדי לבאר את הדברים. אנחנו ראינו את שר האוצר, באמת זמן קצר לאחר שמענק לכל אזרח, היה באמת חשש מאוד גדול שהוא יעבור גם למחבלים ערבים שרצחו יהודים. בזמנו שר האוצר נתן את ההוראה
לסתכל את הדבר הזה ביחד עם מנכ״ל ביטוח הלאומי, ועד היום הכסף לא עבר. אבל מה שלא קרה, ועל כן היום אנחנו באים, מדברים ומזכירים, זה אמירה ששר האוצר נתן לנו באותו רעיון, ועד היום למעשה לא תוקן החוק. בואו נצפה בדברים. במסגרת התוכנית מענק לכל אזרח, גם מחבלים ערבים בעלי אזרחות ישראלית צפויים לקבל אותו. אנחנו פרסמנו בערוץ 20 את הדבר הזה, שגם יושב ראש ישראל ביתנו פנה אליך בעניין. האם אתה מתכוון לפעול כנגד הדבר הזה? אני התוודעתי לעובדה הזו דרך חבר הכנסת ליברמן. גם אנשיו תמכו בחוק, אנשים כולם תמכו בחוק, לא היו מודעים לכל הפרטים. אני נגד לשלם למחבלים ולתומכי מחבלים. פנינו לביטוח הלאומי וביקשנו להקפיא, ומקפיאים כרגע את הנושא הזה. ואני יוזם עכשיו חקיקה מהירה בכנסת, שאחד מחברי הכנסת יעלה הצעת חוק פרטית, אנחנו נתמוך בה כדי לוודא שהמחבלים האלה והתומכים שלהם לא יקבלו את התשלום הזה. זה יקרה כבר בימים הקרובים, אותה הצעת חוק? אנחנו פועלים כדי לקדם את זה ולעכב בינתיים את התשלום הזה. כן, ואיפה זה עומד, אתה אומר? כן, אז אנחנו באמת מנסים להבין את הדברים. לא מוצאים כרגע איזשהו חבר כנסת שפשוט יקדם את החוק. שר האוצר מן הסתם באמת תרוד בהרבה דברים, אבל מבחינת הכספים שעוברים לאותם מחבלים, בין אם אזרחי ישראל או לא אזרחי ישראל, באמת הבאנו, אני חושב, את הבן אדם הכי טוב שיכול לדבר ולהסביר את האבסורד. כן, סגן אלוף במילואים מוריס הירש. שלום וערב טוב. פרקליט צבאי של היוש לשעבר. נכון, לפני כמה שנים כבר, אני היום במבט לתקשורת פלסטינית, יועץ המשפטי שם, ואני רוצה לתקן את הלל. יש חבר כנסת שבאמת הרים את הכפפה, קוראים לו אבי דיכטר. לפני כמה שבועות הוא פנה אלינו בבקשה לבדוק ולאסוף לו נתונים על התופעה הזאת של תשלום ביטוח לאומי למחבלים, מה היקף התופעה, כמה מחבלים באמת מקבלים, מה היקף באמת ההוצאות על הדבר הזה, והוא אכן הגיש לפני... מה היקף? אנחנו מדברים על מאות אלפי שקלים מדי יום שעוברים למשפחות של מחבלים, לכל אחד ואחד וחלקו. אם זה הבטחת הכנסה, אם זה קצבאות ילדים, אם זה קצבאות זקנה. כל החבילה. מחבל יושב בכלא, הרשות הפלסטינית משלמת לו הון תועפות כי הוא רצח ישראלים, כי זה מה שצריך לעשות, ומי שמשלים לו את ההכנסה, זה הביטוח הלאומי. למשפחתו, זאת אומרת, המשפחתו, הוא עצמו מקבל קצבאות? המחבל לא מקבל קצבא, כי מי שבכלא לא מקבל קצבא. אבל המשפחה מקבלת כתוצאה ממנו. אבל המשפחה מסביב מקבל, הרי מה האבסורד בדבר הזה? אם היו מסתכלים על ההכנסה, וזה הכנסה, כך קבע היועץ המשפטי לממשלה, על ההכנסה מהרשות הפלסטינית, תשלום כספי הדמים. אז אולי היו זכאים לקבל. הכנסה, לא היו זכאים כן, לקבל תקבות. כן, אבל אני אגידו לך, אני מניח, וזה גם יגיע הרי לפתחו של בגץ חוק הזה, יגיד, מה נניח, אוקיי, נניח אתה, אתה פוגע בבן אדם, אזרח ישראלי, שעשה פיגוע טרור ערבי, מה אנחנו מבקשים, נגיד, משפחתו, עד איזה רמה אתה מבקש לפתור קצבאות? אז זאת בדיוק הנקודה. כל מה שצריך לעשות הוא להעביר את החוק שאומר שההכנסה הזאת של הרשות הפלסטינית שווה ביטול של הקצבה. הרי מה הגורם המניע של הביטול? זה שאדם מקבל כספים שלא כדין, בניגוד לחוק, בעבור כתגמול, בעבור ביצוע מעשה טרור. אם הוא מבטא, נניח, לצורך העניין, אם הוא נניח המחבל בא ולא מקבל כסף מהרשות הפלסטינית, אז לא תוכל למנוע את המעבר כספים לבני משפחתו. נכון. כאזרחים ישראלים. זה בדיוק מה שאומר את הצעת החוק. או זה. תבחר, או אתה רוצה להיות פלסטיני ולקבל כספים מהרשות הפלסטינית, או אתה רוצה להיות אזרח ישראלי, שאומנם ביצע פיגוע טרור נגד אזרחים ישראלים, אבל אתה רוצה בכל זאת להמשיך... זה יהיה דיון מאוד מאוד מעניין בבגץ על החוק הזה. זה בטוח, זה הולך לשחק. להגיע לבגץ יהיה מאוד קשה, כי המחבל והמשפחתו צריכים להגיע לבגץ ולהגיד. הרי הדרישה הראשונה של בגץ... זה ניסיון משוכנע שהחוק הזה... יש גם את הארגונים שאיתם ביחד... אין ולא אמור להיות ויכוח בנושא הזה, כיוון שאם אתה הולך על העותר, באמת העותר הכללי, אז כל דבר אפשר לתקוף, אבל... בכל זאת צריך להיות פה עותר מסוים, עותר ספציפי שותן שהוא נפגע, והוא צריך לבוא בידיים נקיות ולהגיד, הנה, אני בכל זאת עובר על החוק, בכל זאת מקבל כסף מהרשות הפלסטינית כתגמול בעבור ביצוע מעשה טרור, בניגוד לחוק המאבק בטרור, אבל בכל זאת תיתן לי קצבאות. אפילו בגץ שלנו, אני מאוד מקווה, אני מאוד מקווה לא היה נסחף
עד כדי כך. תודה רבה. סגן אלוף במילואים מוריס הירש. עורך דין מוריס הירש. תודה רבה. תודה רבה. שלום ינון מגל. שלום, מה קורה? מה נשמע? מה העניינים? הוא תמיד בא עם מצב רוח. אני רוצה להבין את המערכת יחסים ביניכם. אתה שמאלני פה כאילו? בוודאי. אני הכי שמאלני בערוץ, אתה לא יודע? אני הפכו אותי לבבון, לביביסט. אני צריך אותך כדי להיות זה. מעולה, מעולה, מעולה. ואיך התחושה? פעם היא כחולה כמו אתמול עם הניבה שלך, היום אדומה, כל יום אתה יודע, זה עולה. מעניינות, מה יש לכם בתוכנית? יש לנו טוב, קודם כל יש חיסון. חיסון. די מדהים שההודעה שלהם באה שבוע אחרי הבחירות. איזה באסה לך, אתה כאילו לא צריך את החיסון הזה. בגלל שהייתי חולה? כן. בסדר, אבל יש כאלה רבים שכן. כן. שאלה גם אם מחכה לחשוב, אני משתדל לחסוך, לחסוך גם על אחרים. השאלה אם זה חיסון בורסאי או חיסון אמיתי, זה גם שאלה. אלטרואיסט שכמוך. או הרבי מברדיצ'ב. כן. מה השאלה, בבקשה? שאלות בעברית, בבקשה, ארץ סגל, ערוץ 20. שמעתי שרוצים לסתום לך, שמעתי שצעקו היום גם דרוקו. נדבר על זה בפטריוטים. לסתום את הפה. אין להם גבולות. אין להם גבולות. לא, זה כמו, אתה יודע, זה מאז הסזון, הם כל הזמן, הם לא יודעים איך משתיקים את ה... זה דבר נפלא. הוא גם לא עיתונאי. זה דבר נפלא. על פי כמה קולות אתה גם לא עיתונאי. האנשים האלה, רק מה, יש עמדה שלא מוצאת חן בעיניהם, וגם זה מפריע להם שאנחנו פופולריים. כלומר, אנחנו משפיעים. זה הכי נורא. אנחנו משפיעים. זה מאוד פוגע. אז תשתקו. בדיוק. אז תשתוק, אנחנו... אז אנחנו נדבר על הציוצים האלה של אלדד יניב ורביב דרוקר וכל מיני דברים כאלה. ועוד הרבה נושאים אחרים. מה, זהו? כן, זהו. לא, האוזנייה צועקים לנו. זהו, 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 זהו. לא, לא, אתה בא, אתה בא, זה חשוב, זה חשוב. תודה רבה. שכחת. תודה רבה, ינון. תודה רבה לצופים ולצופים. תודה, בועז, נתראה מחר.